שלום, אנחנו שמחים להציג בפניכם את האושפיזין לחג הסוכות. השנה בחרנו 7 חברים שעברו את גיל 90. אז בואו תשמעו מה היה להם לומר. סוכתי הסוכה נהדרת ירוקה, לי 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 רק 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 לי רק מחכה. אני בת 91, יש לי בלי עין רע הרבה נכדים ונינים, ושיהיו בריאים, ואני אוהבת את כולם. אני עובדת פה מעל 70 שנה, משנת 47, באתי לשער עמקים, נכנסתי למטבח וזהו. סילביה היא לג'נד, אגדה בעברית, מסורה בצורה בלתי רגילה. כבר למעלה מ-70 שנה למקום העבודה, אכפת לה, היא מעורית במה שקורה, היא צלולה, יאמר לזכותה. אני אהיה בעוד 10 ימים בת 90. נדמה לי שמבני 90 אני הכי צעירה, נכון? עכשיו, יש לי 8 נכדים. זה 2 בנים ו6 בנות, ויש לי גם 8 נינים. ואני בקיבוץ עבדתי, 26 שנים עבדתי בלול, ו35 שנה עבדתי בהנהלת חשבונות, שהפסקתי בעצם לפני 5 שנים בסך הכל. יוכבת היא אחותי הבכורה, היא יותר מבוגרת ממני כמה שנים, ואנחנו תמיד תמיד צעדנו לכל מקום ביחד, לא נפרדנו אף פעם. היא בת 91 השנה, אנחנו חוגגים לה יום הולדת 91. לה יש 3 בנות ו7 נכדים, 5 נינים. העיסוק המרכזי של יוכבת היה כל השנים בקיבוץ תופרת סלונית, שהיא תפרה את השמלות ואת החליפות הכי יפות שכולנו לבשנו. בעוד כחודשיים ימלאו לי 91 שנה. הגיל שלי 91. יש לנו 7 נכדים. יש לנו 2 נינים. עלינו שנינו באותה רכבת, עלינו לארץ בשנת 43. והיינו מהכשרות הראשונות שהתגייסו לפלמ"ח. הגיוס היה בשנת 46, כששנינו היינו במלחמה קשה וממושכת. במלחמת השחרור, כשנעימה כידוע לפתח שיירות לירושלים, ואני הייתי בקרבות חטיבת יפתח גם בגליל וגם בלוד ורמלה וגם בנגב. העיסוק המרכזי שלי היה במשך שנים רבות מורה בכיתות מב' עד ו' בבית הספר של שער עמקים. חלה גם כן הוראה, אני נשלחתי על ידי הקיבוץ ללמוד הוראה לכיתות המשך, מה שאנחנו קראנו המוסד החינוכי, שהוא היה למעלה על הגבעה. אחר כך עסקתי בשליחויות גם בארץ וגם בחוץ לארץ, שהיינו שליחים גם בתנועה וגם בתנועה העולמית, וסיימתי את החיים המקצועיים שלי על ידי מנהל הייצוא של קרומגן, שאפשר לי לפגוש הרבה אנשים ולראות הרבה מקומות בעולם. אמא שלי, נטע ארזי, היא עכשיו בת 93, יש לה 15 נכדים, קרוב ל-20 נינים עוד מעט, אני מקווה, אבל אנחנו מתקרבים באמת למספר הזה. היא עבדה בקיבוץ בהמון מקומות, בהתחלה עבדה בחקלאות, בקרם, אחר כך היא עבדה בבתי ילדים, במטבח הייתה הרבה מאוד שנים, והייתה גם אשת מכירות בעוף העמק.
ברמת ישי, נכון? ברמת ישי, הייתה כן. מוכרת תרנגולות. כן, בדיוק שם. משק הילדים בגינות הנוי, היא עזרה לילדים לגדל פרחים, ובסוף גם בקרחייה. נכון, סבתא? שמי רון דוד, בסוגריים פקו. אני בן 91, החודש. עבדתי בתחנת הקמח 30 שנה. 6 שנים ברפת. טיפחתי את ענף הכדורעף 13 שנים, והיו לי 120 בני נוער, ילדים, בוגרים. אני מרגיש את עצמי קשור נפשית, רגשית, לשאר המקים, ואני נמצא במקום מוגן במול קרמל. חג שמח! יום טוב לנו, חג שמח, ילדים נגיל ענב, לסוכתנו באורח את רוק זהוב, ברוך הבא. שהצעירים שבחלקם אני אפילו לא מכירה, אבל אני רואה אותם עוברים פה עם העגלות ועם הילדים. אני מאחלת שהם ימשיכו בדרך שהקיבוץ הזה רצה. זאת אומרת, דרך של שיתוף פעולה, של ערבות הדדית. אני מאחל לקיבוץ בריאות לחברים בתחום היצירה, בתחום העשייה ובתחום החברה. קיבוץ שימשיך להיות חברה יוצרת, חברה חילונית. שכל הקיבוץ וכל הילדים יהיו בריאים. שתהיה לנו פרנסה טובה. אני מאחלת לקיבוץ שישאר קיבוץ. מסביב יום הסער, אך ראשנו לא ישך. לפקודה תמיד אנחנו, תמיד אנו, אנו הפלמח. שיר, שיר עלינה, בפטישים נגן, נגנה, במחרשות רננה, השיר לא תם, הוא רק מתחיל. חג שמח. חג שמח. חג שמח לשאר העמקים. חג שמח לכל שאר העמקים. שתהיה לה עוד שנה טובה ונמשיך לעבוד ביחד, נכון סילביה? כן. וניחס ונצחק ו... לנצח. לנצח. תודה רבה אנשים יקרים, אתם עוררי השראה ויש הרבה מה ללמוד ממכם. שתהיה לכולנו שנה טובה, הרבה בריאות. להתראות! חג שמח! סוכתי הסוכה נהדרת ירוקה, לי לי לי, רק רק רק, לי רק מחכה.